עוברים עכשיו ליערה זרת במשכן הכנסת. שלום יערה. שלום שי, תודה רבה. אנחנו כאן במשכן הכנסת. נדבר כמובן על בחירות ארצות הברית וגם פוליטיקה כמובן. פתיח, מתחילים. שלום חברים, שלום יונתן דובוב. הלאה, נהלה. מה נשמע? ושלום לאריאל אילוז. איך להציג אותך? נציג? יועץ מפלגה רפובליקנית בקמפיין. מסתבר שיש יועץ מפלגה רפובליקנית בישראל, מטורף. יש כמה, בטח, בטח. יש כמה, זה מטה מאורגן, מסודר. כמה עובדים במטה הזה? במטה המצומצם, היועצים הבכירים, קרוב לעשרה יועצים, כל אחד ותחומו. על הכל מנצח, על כל המקהלה, אריאל סנדר, ויושב ראש המפלגה הרפובליקנית בישראל, מרק צל. מי, אני מסתכל עליו, אני לא רואה עיניים אדומות, אולי... זה הסטילה. הלכת לישון כמו בוז'י? לא. האמת שלא ישנו, לא ישנו בכלל. ניסיתי לישון בין 5-6, אבל זה קשה לישון. וכל הזמן יש בעצם עדכון, כל הזמן מנסים גם להתעדכן. זאת אומרת, כל אחוז שמתעדכן בספירה של הקולות, ככה אנחנו מנסים לנתח את זה ולהבין. טוב, אנחנו עוד נדבר על מה חדש. זה אנדרנלין. כן. תן לי תובנות שלך מכל הסיפור. תראה, צריך להגיד, אנחנו נדבר היום, קודם כל, עלתה הצעת חוק לביטול הפטור ממס לתשלומים ושירותים לראש הממשלה נתניהו. והיא נפלה. והיא נפלה, כן, הצעה של יש עתיד, אנחנו נדבר על זה בהרחבה. גם שאילתה של חבר הכנסת קרי, כל שבוע הוא מגיש שאילתה לשר ניסנקורן, יש איזשהו עימותון במליאה, אנחנו נראה את הדברים, היה מעניין שם. ואתה יודע, וגם אלימות נגד חרדים. היום זה עלה בוועדה להגנת הסביבה והפנים, הם דנים בסיפור הזה. יש גם מיכל, כל חוק הגיוס שעכשיו נדבר עליו המון. חוק הגיוס, שזה נושא מרתק מה שהולך להיות שם. איך הוא חזר מהאוף פתאום חוק הגיוס, נכון? הוא הפעם לא נעלם. זה כזה 2016. הוא הפעם לא נעלם, ורק נגיד חוק הגיוס, זה מה שהביא אותנו לשלוש מערכות בחירות. אין לו רק זה, עוד הרבה דברים. משם, אתה יודע, זה היה... הטריגר של 2000 ו-19 מרץ. טוב, תן לי תובנות שלך ומיד נדבר עם אריאל גם ככה איך הוא רואה את הדברים. אני חושב שבניגוד למי שראה, כל מי שראה היום את הנאום של טראמפ, של דונלד טראמפ בבוקר, זה היה נאום שלא, כולם אמרו שמנצחים, בסדר? זאת אומרת, ביידן עוד יותר רגוע, אומר, חכו את תוצאות האמת, ונראה שתוצאות האמת הולכות להגיע רק עוד כמה שבועות, הולך להיות כאן סגה שלמה של עתירה לבתי משפט, מהצד שלא יהיה איזה צד, שיפסיד או שינצח. ובעיקר, אני מקודם גם אריאל כל שנייה לקח ואומר, רגע, אני בלי פלאפון, אני חייב לפתוח מחשב בשביל לראות את התוצאות, זה באמת מתעדכן בכל רגע נתון שם. אני חושב שלמרות שאנחנו כולנו מקווים, כולל, אתה נראיתי את הכובע שמחביאה פה מתחת, תראי לכולם. אני אמרתי אתמול בשידור שאני משאלת הלב שלי שטראמפ ינצח. נראה לי אגב שכל עם ישראל, המשאלת לב... לא, המשאלת לב שכל עם ישראל, כל... התפרסם סקר ש-50 ומשהו אחוזים תומכים בטראמפ אל מול 23 אחוזים בלבד בביידן במדינת ישראל. יותר בביידן או יותר בטראמפ? יותר אחוזים בטראמפ. אבל בכל מקרה, רק 23 אחוזים בביידן במדינת ישראל, זה משמעותי. אתה יודע, ואם אפשר לקחת את החלוקה של ימין ושמאל בישראל, בסופו של דבר רואים מה טראמפ עשה למדינת ישראל, רואים גם מה אובמה עשה, למרות שזה לא אותו טיפוס. למרות שאמריקאים לא כל כך ראו את זה, הם לא רואים את זה בעיניים הישראליות, הם רואים את זה בעיניים אמריקאיות. ובשבילם, נראה לי הקורונה תחפה את הכל, כי בלי הקורונה טראמפ היה לוקח את זה, מה זה בהליכה, בריצה או ברברס גם. אבל אנחנו... איך זה ייגמר? בתי משפט? יהיה בתי משפט, ולצערי הרב, לפי איך שאני רואה את זה, לצערי הרב יש מצב שגדול... אילוס פה, אז לאט לאט שאתה אומר. כן, שלא יקבל כיף לב, אבל לדעתי, לצערנו הרב, שכל הצופים, ובכלל כל עם ישראל, לצערי ביידן ייקח, למרות שהנה משהו חדש מתעדכן שם. לא. תן לנו את התובנות שלך, ועדכונים. אז אני חושב ש... תראי, יש כמה מוקדים שכדאי לשים אליהם לב. אחד מהם זה ויסקונסין. ויסקונסין זה קודם כל מדינה שהיא דמוקרטית בגדול, האופי של המצביעים שם. טראמפ הפך אותה ב-2016 למדינה רפובליקנית וניסה לשמור על זה. נכון לעכשיו זו מדינה שאחוז הספירה שם מאוד גבוה, עומד על 97% וביידן מוביל ב-21,000 קולות. עכשיו זה כל כך שברירי כי יש מחוזות, נתתי דוגמה בטוויטר, נחזור על הדוגמה רק פה, יש מחוזות בתוך ויסקונסין שאחוז הספירה של הקולות שם הוא נמוך.
מה זה אומר? זה אומר בעצם שיש המון קולות במחוזות של רפובליקנים מסורתיים שגם ב-2016 הצביעו לדונלד טראמפ. יש עוד הרבה קולות שנמצאים בדואר, אתה יודע. רוב הדואר זה חבר'ה שהם בדרך כלל יותר דמוקרטיים, והם עדיין אפילו לא הגיעו לספירה. אז תראו, מה שקורה בוויסקונסין זה קודם כל כמה דברים מוזרים. אני אזכיר שוב, בוויסקונסין הספירה נעצרה, היא תתחדש רק ב-7 שעון ישראל, 7 בערב. אבל קרו שם כמה דברים מעניינים. קודם כל, המכונות שאמורות לסמן את הטפסים, נגמר להם הדיו, והם הסתבכו, וזה היה 5 בבוקר, והם לא הצליחו להגיע להשיג... זה נשמע קצת ישראלי. זה נשמע ישראלי מאוד, אבל גם תבינו שארצות הברית אף פעם לא התמודדה מול מערכת בחירות כזו, שמסה ענקית, למעלה מ-100 מיליון הצבעות, זה הצבעה מוקדמת. וזה גם המסה על הדואר, וגם לנו פה בישראל, בקמפיין כאן, אנחנו העברנו, בעצם אספנו, ליקטנו את כל התפסים, תפסי הצבעה, הבאלות של האמריקאים, והעברנו אותם לחול, ופתאום אנחנו יודעים שיש גם בעיות עם כמה תפסים, הרי יש לנו דואר כמו... דואר ישראל? מה פתאום? נראה לי נורא מוזר. לא, לא, עשינו ישראל... את זה, עשינו עם זה, אנחנו מפזרים את הביצים בכמה סלים, עשינו גם עם DHL, אבל... אתה יודע, יש אפשרות לעקוב אחרי, לטראקינג, כמו על חבילה באל-אקספרס, ופתאום אנחנו רואים שחלק מהתפסים נעלמו. אוקיי, עכשיו, שוב, ישראל, מקום קטן, בסך הכל פלוס מינוס 300 אלף בעלי זכות הצבעה, קרוב ל-100 אלף מצביעים של טראמפ. ה-100 אלף מצביעים האלה זה באמת רלוונטי ליכול להביא את הניצחון לטראמפ? כשאנחנו רואים מדינה כמו ויסקונסין, אוקיי, שיכולה להתהפך על חודם של 21 אלף קולות, אז כל רלוונטי, אבל אתם יודעים מה, גם בלי ויסקונסין. טראמפ יכול להגיע ל-280 אלקטורים. הוא יכול להגיע, יש את ג'ורג'יה ויש את פנסילבניה, משום מהמדינות האלה עוד לא נרשמו, עוד לא נצבעו כאדום, אבל אנחנו יודעים שהפערים שם הם כל כך גדולים, מדובר על פער של 600 אלף קולות, זה לא משהו שאפשר לצמצם בקלות. אני מאמין באמת שטראמפ ינצח, ודיברת על בתי משפט, אני לא חושב שהוא יזדקק לבית המשפט, וגם אם הוא יזדקק... אולי הצד השני יזדקק. וגם אם הוא יזדקק, יש לו עכשיו 3 מועמדים שמרנים, רפובליקנים, שנמצאים שם בבית המשפט העליון. אתה יודע מה? הלוואי עלינו כאן. כי כשאנחנו רואים גם את השינויים שטראמפ עשה, את הרפורמות האדירות, אתם יודעים מה זה למנות 220 שופטים? זה משהו שלא קורה. אני התעדכנתי מקום שזה 228, אני צריך לוודא לגבי השמונה הנוספים. תשמע, יש עוד, גם אם הוא יצא מבית הלבן, יש לו עוד זמן למנות עוד, אל תדאג. נכון, אבל זה לא רק זה, מדובר גם בכלל, כל השינוי של השיטה האמריקאית, זאת אומרת, הוא עשה שם רה-ארגון לכל המנגנונים שהיו מאוד מאוד בעייתיים. ישראל ידועה כמדינה עם המון בירוקרטיה. דונלד טראמפ ביטל 800, בארבע שנים האחרונות, 860 תקנות רגולטוריות. זאת אומרת, תחשבו מה קורה בישראל, כמה דברים זורמים פה הרבה יותר בקלות לבעלי עסקים לכולם. עם 860, אני לא יודע כמה כאן היה צריך לבטל, אבל זה רק נותן לכם ממחיש טיפה על מה שהבן אדם הזה עשה. עכשיו, תראים, הרשימה הארוכה, באמת, הרשימה הארוכה, אנחנו מדברים על CEM, על הדאו ג'ונס שחצה את ה-29,000, על ה-GDP. בוא נקווה שכל הדברים האלה באמת יהיו רלוונטיים, אתה יודע. אבל בוא נדבר על הנאום הבוקר של טראמפ. הוא בעצם הכריז ניצחנו, ואם צריך, אנחנו הולכים לבית המשפט, וכל הסיפור זה פנסילבניה, משם זה הטריגר, כלומר. כן, אז אני חושב שבעצם עד הבוקר כל הסיפור היה פלורידה, ומרגע שפלורידה כאילו ירדה מהפרק, הבנו שפלורידה אדומה, אז הסיפור באמת הוא עוד כמה מדינות. אבל שוב, שימו לב, דונלד טראמפ צייץ ציוץ שטוויטר חסמו לו, הוא לא אמר ניצחנו, הוא אמר אנחנו חוששים שיגנבו את הבחירות, זאת אומרת משהו שהוא, אתם יודעים, אני בטוח... גם בפייסבוק אגב נתנו לו התראה. כן. זהו, זה המאבק האמיתי, אחד מהם באמת... טראמפ, אם הוא ממשיך עכשיו עוד 4 שנים, אחד הדברים שהוא הולך לטפל בהם זה באמת הרשתות החברתיות שהפכו למעצמה מטורפת, בלי שום, אתה יודע, בלי שום פיקוח, ואנחנו נגד פיקוח, אבל הם פשוט מצנזרים אידיאולוגיה שבאה מכיוון שטראמפ. אז את בעד פיקוח או נגד פיקוח? לא הבנתי. אני נגד פיקוח, אבל צריך לטפל במה שקורה שם הרשתות החברתיות, כי אנשי ימין נפגעים, ואתה יודע, הדרך מארצות הברית לישראל היא מה זה מהירה, אז תראו, קודם... לא כזה רחוקה גם, אני חושב שבישראל רואים את זה. אני חושב שלא כל הצופים יודעים, גם הצופים של ערוץ 20 שיותר מעודכנים בפוליטיקה לפי דעתי, לא יודעים שבישראל, מי שכיהנה כמנכ"לית משרד המשפטים, מינוי של ציפי לבני, שמשום מה הילד שקד לא פיתרה, אבל אמיר אוחנה, אמי פלמור, נכון, היא היום אמונה, אם אפשר להגיד את זה ככה, היא בעצם על המנגנון הזה שאחראי על הצנזורה ועל החסימות ומה נכון ומה אמת וכל הפקט צ'קינג. שוב, אז שתבינו בעצם מי האנשים, מה הסגנון ומה הכיוון הפוליטי, מה הצבע הפוליטי של אותם אנשים שאחראים על הצנזורה. אני חושב שבארצות הברית
הזכירו כבר לפני שבועיים שרוצים להביא את הבכירים של הרשתות החברתיות לסוג של שימוע בבתי הנבחרים, משהו שהלוואי היינו רואים כאן, הלוואי פה... קורה, בעניין של אנטישמיות קורה כאן בוועדות הכנסת, דיברנו על זה, אבל זה, שוב, זה רק בעניין של אנטישמיות. כשניסו לעשות את זה על עניינים של ימין ושמאל, הוועדה התפוצצה וזה לא עבד, הם לא רצו לתת תשובות. נכון, אבל אתם קולטים בשבוע האחרון שיש גם, זה לא רק רשתות חברתיות, שימו לב מה קורה בוויקיפדיה. פתאום כל מיני ערכים כאלה, אנחנו מדברים על עובדות, חברים, על עובדות, תחקיר שהתפרסם אצלכם, אוקיי, אני שמתי לב לזה, הוסיפו איזה שתי שורות בערך של איזה, נשיאת העליון, או אני לא זוכר, עוליית בנערי, אחד משתי, ופתאום אחרי שתי דקות הוא נעלם. אחרי שתי דקות, התוספת של השתי שורות האלה נעלמו. אז גם משחקים בראש של מי שראה את המתגם. בישראל יש בעיה אמיתית, יש, אתה יודע, יש ויקיפדים שיש להם ותק של זמן ועריכות, ואז יש להם... האופציה שלהם לחסום עריכות הוא יותר... יש מדרג בוויקיפדיה, וכן, וגם בערך של יד בן ארי, וגם בערכים אחרים, שיחקו שם... ממש דברים, אפילו אמיר, שחו... אמיר, אפילו אמיר אסקל. אמיר אסקל רצו להוסיף שם לגבי ההתבטאויות שלו נגד יוצאת אתיופיה, אותה לוחמת מג"ב, והורידו את זה לחלוטין. קצור, עושים שם... מסתבר שחופש הביטוי נחזור... הוא לא כזה ערך דמוקרטי חשוב למי שלא... כן, אנחנו רגילים את זה שזה מגיע משמאל. בואו נחזור באמת לארצות הברית. איזה מדינות כדאי להסתכל? אני מסתכל תוך כדי בגוגל, לראות על מי כדאי להסתכל... אז אני רשמתי גם לעצמי, המדינות שהכי מומלץ להסתכל עליהן זה בעצם ג'ורג'יה, צפון קרוליינה, פנסילבניה, מישיגן וויסקונסין. אבל כדאי אולי ככה בזווית שלהן גם לדעת שנבדה ואריזונה זה לא 100%. אוקיי, זאת אומרת, זה לא מדינות שיש בהן 100% ספירה של קולות, ועדיין יש שם כמה שינויים. אבל דונלד טראמפ, אני מזכיר, יכול להגיע ל-280 אלקטורים, גם בלי וויסקונסין, ואנחנו מדברים על 4 מדינות שהם פרו-טראמפ, והפער שם הוא מאוד מאוד גדול, זה לא פער שניתן לצמצום. מומה, הנה נגיד, אני דווקא נמצא עכשיו בפנסילבניה. אני רואה בשעה האחרונה בטוויטר שזה מתהפך לטובת ביידן, אבל צריך גם להגיד את זה. אנחנו רואים שזה מתהפך, אנחנו רואים שזה מתהפך, כלומר יש בסוף ההפרש, אם ביידן עכשיו הוא מוביל בהפרש, ויש פה, כל, אתה יודע, כמו שאמרת, על חודו של קול, זה נראה ככה שזה הולך לכיוונו. אז חלק מהניתוחים שאנחנו עושים גם בקמפיין וגם אני, בגלל זה גם אני כל היום עם המחשב, כי עם הפלאפון זה פשוט לא מספיק, אנחנו נכנסים למה שנקרא כמו תתי מחוזות בתוך אותן מדינות, ומשווים ל-2016, עושים ניתוח אנליטי לא כזה מסובך, לא כזה מורכב, ואז אנחנו יכולים לראות קודם כל לבסיס אחוז הספירה. ואז אנחנו רואים שאחוז הספירה במוקדים, מוקדים של טראמפ, האחוז שם לא גבוה. זאת אומרת, אם בכל וויסקונסין, בואו ניקח למשל את וויסקונסין, טראמפ הגדיל בוויסקונסין במאות אלפים את המספר קולות שלו, כבר עכשיו, עוד לפני שתמה הספירה. אוקיי, אני מדבר מ-2016. זאת אומרת שיש כאילו כיוון חיובי שם. בדיוק. אז מן הסתם שבמחוזות שבחרו בו ב-2016, וגם היום אנחנו יודעים שהמחוזות האלה הוא מוביל בהם בפער גדול, אבל אנחנו יודעים שהאחוז שם הוא לא גבוה של הספירה, אז ברור שהתווספו עוד קולות. לכן, נכון להרגע, הבדיקה האחרונה שעשיתי, ביידן מוביל שם ב-20,000 קולות, 21,000 קולות. זה כל כך שברירי, זה כל כך משתנה, וצריך פשוט להישאר עם האצבע על הדופק. מתי? תן לנו מועד, מתי? אוקיי, מתי זה הולך לקרות? אז יש מדינות שכבר יש להן מועדים, אבל... כל הזמן יש שינויים. זאת אומרת, ברגע שיש, האמריקאים, ברגע שיש איזשהו משהו שלא מסתדר, הם עוצרים את הכל, שוב, כמו עם המדפסות והדיו, מספיק שמישהו לא ראה משהו, אז הם עוצרים את הספירה, שוב, הם מודיעים על הדברים. את השופט מלצר שלנו לשם. צריך להגיד, כן, צריך להגיד שאין אחידות בין המדינות, כלומר, יש כאלה שמתחילים לספור עד שעה יותר מאוחרת, וסוגרים את הקלפיות בשעות אחרות וכולי. תשמע, אנחנו, לקראת סיום, אנחנו אני חושבת שהדבר שהכי ניכר בדרמה הגדולה שאנחנו נמצאים כרגע זה התעמולה הבלתי פוסקת שראינו בשבועות האחרונים, גם הפרשנים בתקשורת האמריקאית, אבל יותר מהכל הסוקרים, יום אבל גדול לסוקרים בארצות הברית. מה שקורה שם זה טירוף. שידרו לנו במשך שבועות שביידן לוקח את זה בהליכה. אגב, גם הקורונה, פתאום אנחנו רואים... זה גם עכשיו ב-2016, יערה. נכון, אבל אתה יודע, אתה אומר, אולי יש איזה עקומת למידה, נאדה, כלום. אנחנו רואים שהקורונה לא...
בערכה שלי לא תפסה חלק ניכר בעניין של שיקולי הצבעה במקומות מסוימים. הכלכלה שם, אתה יודע, דווקא במדינות האדומות ראינו שיותר הכלכלה, וזה, אתה יודע, אני ראיתי את התמונות, זה פשוט מדהים. קודם כל, התקשורת האמריקאית נראית באבל. זה הפתעה גדולה מהאוכלוסייה הלטינית. והשחורים, זאת אומרת, בקרב השחורים, שמצביעים לטראמפ. כן, מצביעים לטראמפ, מחוזות שלא פינטזנו בכלל שיצביעו שם, מצביעים לטראמפ. זאת אומרת, אז מה זה אומר? זה אומר בעצם כשאנחנו רואים את הפעולות טרור, אני לא יודע איך לקרוא לזה, של אנטיפה, שהם עושים בארצות הברית, אז אוקיי, אז יש את מי שמשתתפים באירועים האלה, אבל הרוב השקט מבין שהאירועים האלה פשוט פוגעים בעיר שלו. עכשיו אנחנו מדברים, אז בואו, עד הקורונה, בארצות הברית נפתחו למעלה מ-500,000 מפעלים. זאת אומרת, תפזרו את זה על שלל ארצות הברית ואתם תבינו שכמעט בכל עיר אתה תוכל למצוא מפעל חדש, עסק מאוד מאוד גדול, מפעל זה לא רק... לא, אריאל, יש לי שאלה באמת על הנושא הזה. חברים, אני רוצה לעבור לתקשורת, אז בקצרה. לא, אני אגיד לך משהו. לא, אתה יודע מה, אתה בא לתקשורת ואז כי יש משהו מגניב. ציוץ ראשון של יבגני זרובינסקי, הוא לקח תמונה מאחד כלי התקשורת בארצות הברית, והוא כותב, מבין שערוצי הטלוויזיה בארצות הברית גייסו גרפיקאים מישראל, רואים את בפלורידה. טראמפ עם 51.3% והגרף שלו יותר קטן מביידן. משמעותית. כלומר, ממש יבטו פה את הגרף. אתה יודע, אנחנו רואים את זה אצלנו. ראינו את זה גם פה בחדשות בישראל. בוא נגיד... אבל אני מנסה שנייה להבין ממך. זה שולי, זאת אומרת, לא צריך להיחס לזה. זה כל כך ברור, זה כל כך אביאס עושים את זה גם כאן, כל בחירות, כל סקר בעצם עושים. זה משעשע כי אנחנו רואים את זה גם בישראל. אבל יותר מזה, הסוקרים בארצות הברית, יש פה תחושה ש... אתה יודע, אני אומרת שהתקשורת זה עוד רשות, והם משפיעים באופן מהותי על מה שקורה. אגב, כשהתקשורת מצדדת בביידן, או כשהתקשורת פה היא אנטי נתניהו, זה גורם לבוחרים דווקא להתייצב ליד נתניהו, לצידו של נתניהו, אותו דבר לגבי טראמפ. זאת אומרת, יכול להיות שהתעמולה של התקשורת משחקת נגדה. אני שואלת, האם הסוקרים זה היה בתמימות ובאמת טעות, או שהם חלק, אתה יודע, מהמשחק הזה, והם מנסים להשפיע על התוצאות הבחירות. אז תראי, קודם כל זו שאלה שצריך להפנות לסוקרים, אבל מן הסתם הם לא יודו בזה. אבל אני חושב שהם עשו משהו אחר. הם בעצם סקרו דעת קהל, וארצות הברית זה מדינה שדעת הקהל היא כמעט לא רלוונטית לשיטה עצמה שבה הנשיא נבחר. זאת אומרת, על פניו, הילרי קיבלה יותר קולות מטראמפ, כמעט 2 מיליון. גם עכשיו, ביידן יש לו למעלה מ2 מיליון קולות, נראה לי שהוא מוביל על טראמפ, אבל זה לא רלוונטי. כי השיטה בארצות הברית אומרת, ארצות הברית היא לא רק ניו יורק וקליפורניה, ארצות הברית היא אוסף של מדינות בדיוק. סוקרים לפי דעתי הם יודעים את זה, כי כשהם סוקרים, לא משנה קבוצת מיקוד או איך שהם לא עושים את הסקרים האלה, הם מודעים לזה. אז בדעת הקהל כן יש רוב לטראמפ, לביידן, וכן יש רוב להילרי, אבל זה לא, דעת הקהל היא לא רלוונטית, כי השיטה הזו, השיטה שבה נשיא נבחר פשוט לא קשורה לפיזור של הרוב, אוקיי? למה שנקרא יותר מ-50% תמיכה. טוב, עכשיו חברים, תראו איך הכל התהפך בתקשורת הישראלית, ברגע שטראמפ דיבר על ערב את בית המשפט העליון, ציוץ של ברוך קרא, אם סוגיית הבחירות הגיע באמת לבית המשפט העליון האמריקאי, יהיה מעניין לבחון את אותנטיות החלוקה בין שמרנים לאקטיביסטים, והאם לא מדובר בחלוקה הזאת, אלא פשוט בהטייה פוליטית ברורה של שופטים. פתאום ברוך קרא מדבר על הטייה פוליטית של שופטים. בארצות הברית זה קיים. אולי בישראל זה לא קיים, אני לא יודעת. והעיתונאי חן מענית כותב ככה, אז נשיא ארצות הברית טראמפ רוצה למחוק סופית את רצון המצביעים ואת ההליך הדמוקרטי וללכת לבית המשפט העליון הרפובליקני כדי שיכריע לטובתו. פתאום בתי המשפט פוגעים בדמוקרטיה, פוגעים בהליך הדמוקרטי וכו' וכו'. אז זה השוואה מעניינת, אבל לא רק. תשימו לב, אומרים, בעצם אנחנו שומעים פה המון ביקורת על ההצהרות הגדולות של טראמפ, ועל זה שהוא, אנשים שם, זה שהוא הולך בלי מסכה וכל זה, ומה מסוכן בהצהרות הגדולות האלה. אז אני רוצה להבין אחת ולתמיד. אם שם הצהרות הן מדבקות, אז גם כאן. זאת אומרת, אז איך זה יכול להיות ששם, כאילו, יש בעיה, מה, הנגיף הזה הוא עובד רק בארצות הברית, כאילו, או שגם פה... תהיו הוגנים, זה לא יכול להיות שכתבים, אתה רואה את הביקורת הארסית נגד ההצהרות האלה, בינינו אנחנו יודעים שאם ביידן היה יכול לארגן הצהרות כאלה גדולות, הוא היה עושה את זה, זה הגיוני, זה ברור. אני אגיד לכם משהו. לא, אבל תשמע, תתייחס לתקשורת הישראלית כי זה מדהים, הפוזיציה בשנייה התהפכה, בשנייה. אני אגיד לך משהו, זה משהו ש... אתה יודע, גם בלי מצפון. לכל, אפשר לזרור גם בהפגנות השמאל עכשיו, וגם בהפגנות, בכלל לאורך כל הדבר, איפה שלא תמצאי את זה,
תמיד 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 יש את הקטע שבו הדמוקרטיה היא כשמתאים לי, כשנוח לי. כשבית המשפט פוסק את טובתי, זאת אומרת, טובת הצד היותר דמוקרטי או הליברלי וכולי השמאלי, אז זה בסדר, זה בית המשפט גבוה לצדק, אי אפשר להערר עליו. פתאום כשהוא עושה פסיקות שפחות מתאימות, לא, הבית המשפט מוטה, הבית המשפט... חלס עם הדבר הזה, אני רוצה שבגץ הרי, זה משהו שהוא נורא ברור. אבל... בית המשפט דובוב... לא, הסופרים קורט גם שם. דובוב, יש הטעיה פוליטית בבית המשפט? בוודאי שיש. וזה בסדר, כי בית המשפט אמור הרי לשקף את סולם הערכים שמדינת ישראל או שארצות הברית מאמינה בו. אני רוצה שבית המשפט לשקף את סולם הערכים, אם יש, לא יודע מה, 20% ערבים במדינת ישראל, אני רוצה ש-20% בית המשפט העליון יהיה מורכב ב-20% ערבים. ואם יש רוב לימין, שיהיה רוב לשופטים. בית המשפט צריך לעבוד לפי המחוקק, לפי החוקים, ולא להמציא לי מידתיות וסבירות וכל האקטיביזם השיפוטי שפשט בישראל. מה זאת אומרת? בית המשפט צריך להחליט לפי מה שהמחוקק אומר, לא לפי, אתה יודע, אנחנו רואים פה הריסת בתים במצפה כרמים ויישובים יהודים אחרים, אבל לחילופין לא עושים בתי מחבלים. מה זאת אומרת? מה זה הדבר הזה? שרואים את התביעות ראי האלה, הרי זה תביעות ראי שאתה מגיש כנגד פלסטינים, כמובן שיש שם את הזכות קניין שלהם לפני, הזכות קניין של יהודים. עכשיו, זה כל כך ברור, כל כך, ותמיד אומרים זה בשפה כל כך גבוהה, איך אנחנו אמורים לפקח על זה, ואיך אנחנו אמורים לתת מצד אחד סעד, שלצד השני בכלל, אותו סעד בדיוק, אותו מקרה לא מגיע לו. אני חושב שאנחנו, הפוליטיזציה של בית המשפט, הוא תמיד בעיני המתבונן, תמיד... עכשיו, אני חושבת אני חושב שמה שהיום משפט... מסכן את ה... באמת, אם מדברים על סכנה לדמוקרטיה, ואני לא אוהב את הביטוי הזה, אבל מה שבאמת משפיע על הדמוקרטיה הישראלית יותר מהכל, זה בגץ, זה מנדלבליט, היועץ המשפטי, בכלל היועצים משפטיים בכל הסדרה, הפרקליטות וכו'. אני חושב שבארצות הברית, באמת, המערכות של החוק הן כל כך מסודרות, הייתה שם תובעת כללית שנשלחה לכלא. זאת אומרת, הלוואי עלינו. רות דוד. לא, לא, באמת, זאת אומרת, שם אין בעיה לבוא ולהגיד, אתם יודעים מה, יש אצלנו משהו, יש אצלנו בעיה, יש איזה תפוח, יש איזה משהו ששרח, אבל פה משום מה, בחיים לא ראינו כתב אישום נגד שופטים. זה לא ששופטים לא עושים עבירות, הם פשוט הולכים הביתה, וראינו כמה מקרים כאלה. וגם שיטת הבחירות פה היא אחרת. טוב, ורות דוד, צריך להגיד, רות דוד, בקטת מחוז, שהדבר לא נסגר עדיין. לא, אילוז, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות, אז אילוז, סיכום שלך, סיכום שלך, מה הולך להיות בימים הקרובים, ואיך אתה רואה את זה לא בהמון ימים הקרובים, אני חושב שביום, יומיים הקרובים אנחנו כבר תהיה לנו תמונה עוד יותר ברורה. נכון לעכשיו אני מזכיר לכולם שטראמפ יותר קרוב, הוא יותר קרוב מביידן לעבור את ה-270, פשוט נתונים מתוך הספירת קולות. טראמפ הרבה יותר קרוב. אני ממליץ באמת לצופים, קודם כל להיעזר ברשתות החברתיות, לעקוב אחריכם, לעקוב, לראות שם את הניתוחים, כי אי אפשר גם כל היום לשמוע את ה... אתה יודע, בסוף זה לא שיש להם, אין להם לא סמכות ולא אחריות. יש לי שאלה, אבל אחרונה, יש מצב, כן, אפשר לסיום? במקרה חס ושלום, חס וחלילה, דופק פה השולחן, טראמפ לא נבחר. מה קורה? זאת אומרת, איך הרחוב האמריקאי יגיב לדבר הזה? אני חושב שהמצביעים הימניים לא יעשו שם התפרעויות ודברים כאלה. בסוף, אתה יודע, מי שאפילו עד היום נראה לי לא הודתה בהפסד זו הילרי, ועד היום בעצם המצביעים מהצד השמאלי של המפאים אלה שמתפרעים. אז אתה חושב יותר לאלימות מהצד השני דווקא? כן. אנחנו רואים את זה קורה. כן, זה לא אנשים שמאמינים בדמוקרטיה, אתם חייבים להבין, זה לא משנה להם בכלל אם ביידן יש שם או לא. לארגונים האלה הם ארגונים... אדומים, לא ב... היום זה בא להגיד אדום, כי אדום זה הצבע של הרפובליקנים. אבל אלה ארגונים סוציאליסטים כל כך, קומוניסטים, הם לא מאמינים בדמוקרטיה. זה לא משנה להם גם אם ביידן יש, הם ימשיכו להתפרע. מה נראה לכם? שההפגנות האלה יפסיקו? הם נהנים מזה, הם ממומנים, זאת אומרת, זה מנגנונים, זה לא משהו שעכשיו, גם אם ביידן יבחר, ימשיכו להיות התפרעויות בארצות הברית. חברים, אריאל אילוז, תודה רבה שהגעת לכאן וחלקת. בנימה אופטימית זו, איך אומרים. ותודה על הכובע. פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, הצטרף אלינו חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משס, שלום. שלום וברכה. טוב, בוא נדבר קודם כל על חוק הגיוס, אתמול בגץ נותן את ההנחתה שלו. נכון, 3 חודשים להתארגן. כבר היינו בממשלה בהצעת חוק של משרד הביטחון. זה נדחה כל פעם בגלל המורכבות הפוליטית. אין ספק שאנחנו, המפלגות החרדיות, שחתומים כולם ביחד על הסכם קואליציוני מאוד מאוד ברור, כן לקדם את חוק הגיוס, נעשה הכל שזה יגיע תחת לוחות הזמנים, מה שבגץ הציב לכנסת, גם שיתאים למשרד הביטחון וליועץ המשפטי שיוכל להגן על זה, כי בוודאי יהיו עתירות, וגם שהרבנים יוכלו לברך על זה ולאשר את זה.
שאלת מיליון הדולר. יש מצב שנצא לבחירות בלי שהדבר הזה, חוק הגיוס, יהיה סגור? אנחנו זוכים. 2019 זו הסיבה שיצאנו לבחירות. קודם כל, הבחירות יכולים להיות בגלל תקציב, בגלל... יש כל כך הרבה מורכבות בין כחול לבן לליכוד שיכולים להוביל לבחירות. לא צריך להגיע לנדוב את חוק הגיוס, להיות הכבשה שעליה שתי הפילים החליטו לברוח מה... עכשיו, אנחנו מאוד מקווים שנפתור את זה קודם, כי אני חושב שהגיע הזמן כן להביא חוק מסודר כמו שבגץ רוצה. מה זה החוק המסודר הזה אבל? מה זאת אומרת החוק מסודר? מסודר זה אומר, יש מסגרת שאנחנו עומדים מאוד מאוד קשה שהמסגרת הזאת תתקיים, שכל בחור ישיבה שבאמת יושב לומד בישיבה, הוא משרת את עם ישראל מתוך כותלי בית המדרש, יוכל להמשיך בהסדר הקבוע הזה, באין מפריע. זה המסגרת עכשיו. איך בונים את זה, באיזה נוסח, שגם יעבור... ומי שלא יכול לשבת וללמוד נורמלי? מעולם לא הגנו עליו. זאת אומרת ככה... כל מי שחותם את תורתו אומנותו בלשכת הגיוס, הוא אכן יושב ולומד, או ש... יש, תראה, יש, אגב, קשה מאוד לשחק עם זה, יש ביקורות משרד הביטחון, אנחנו לא נמצאים במקום הזה. מי שיודע את המשנה של הרב עובדיה, אנחנו מגנים על מי שבאמת תורתו אומנותו. תשמע, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה, תכף נדבר על החוק עצמו, אבל בגץ, מה הוא חושב, שהוא יבטל את העניין הזה של תורתו אומנותו, ואז כל החרדים באופן שווה יתגייסו לצהל? כאילו, מה התפיסה הזאת, מאיפה זה מגיע, איך אתה תופס את הדבר הזה? קודם כל, אין שום ספק שאי אפשר לגייס חרדים בכוח. כשיאיר לפיד בזמנו ניסה לחוקק בכוח, גם אחוז שהתגייס, גם ככה צנח. אגב, כשניסו לגייס חרדים, אז גם האקדמיה החרדית ירדה, זאת אומרת, קשה מאוד לעבוד עם ציבור בכוח. גם הצבא לא רוצה חיילים שנמצאים בכוח אצלו. קשה מאוד לנהל כך הצבא. אני יכול לנחש שכוונת המתנגדים, שגם בפוליטיקה, קודם כל לנסות לקושש קולות, כי זה נושא שכנראה הביא קולות במרוצת השנים, ושתיים, לומר שמי שלא יתגייס יקוצצו לו תקציבים. בעצם לוקחים את זה כזה ערובה, כאילו לחיסכון כספי. זה ודאי לא נכון. מי שחושב אפשר לבוא לציבור בכוח, פשוט טועה. אז הציבור בעצם צריך להגיד, לא לחוקק שום חוק, כי גם אני שנתגייסתי, היה חוק גיוס חובה, אתה יודע, הייתי צריך ללכת, גם אם לא הייתי כזה מבסוט מהגיוס, למרות שהיה אחלה תקופה בצבא. איזה חובה? 50% ממדינת ישראל לא מתגייס, המגזר הערבי לא מתגייס. אנחנו מדברים פה כרגע על המגזר החרדי. עכשיו השאלה, אם לא יהיה חוק... 50% ממדינת ישראל, גם החילונים היום. אני יודע, אני רק אומר, אז אם עכשיו לא יהיה חוק גיוס, אתה חושב שבאמת יהיה פה נהירה של המגזר החרדי, מי שלא לומד לצבא? אגב, מעניין לראות איך בגץ יתמודד בעתירה יום אחרי שהוא חייב את החרדים להתגייס, מה הוא יעשה עם הערבים? איך הוא יחייב את צה"ל לגייס את הערבים שמקבלים כאן ביטוח לאומי? זאת אומרת, כולם מבינים שלפתור את זה משפטית זה אי אפשר, כי בגץ יהיה לו קשה מאוד להסביר למה אם כן והם לא. אז מה בגץ יגיד? כן, תגייסו גם את הערבים, ומה הצבא יעשה? גייס ערבים לאן? לאיזה חיל בדיוק? זאת אומרת, בסוף זה משהו הרבה הרבה פוליטיקה יש כאן, ונפתור את זה במסגרת הפוליטית. אבל תשמע, בקמפיין הבחירות אנחנו זוכרים את האמירות של גנץ, הוא היה משווה בין בני ברק לבין ערים חילוניות וכולי, היה לו המון אמירות נגד החברה החרדית. הוא ישתף אתכם עכשיו פעולה, הוא בסופו של דבר המרכיב אולי חשובים בקואליציה, כי הליכוד אתם תצליחו לפתור את זה, אבל כחול לבן ילכו איתכם? הוא חתום על הסכם קואליציוני, אנחנו נמצאים יחד איתו בהסכם מאוד ברור, ואני חושב שהחרדים... אתה רוצה לדבר על ההסכם הקואליציוני? מצד המפלגות החרדיות, כן. אפילו הוא מבין שהוא לא... מצד המפלגות... זה לא איתנו. זאת אומרת, ש"ס והמפלגות החרדיות קיימו את חלקם בהסכם 100%. אנחנו לא מקדמים הצעות חוק פרטיות, רק קורונה, אין תלונות למפלגות החרדיות, וראוי שכולם נכבד את ההסכם. חבר הכנסת מלכיאלי, אנחנו מדברים פוליטיקה, ואנחנו שותפים לדעה שאנחנו בדרך לבחירות, אם זה יהיה עוד חודשיים, שלושה, ארבעה? אין ספק שאנחנו לא רוצים בחירות, ואין ספק שאיך שזה מתנהל עכשיו, צריכים שינוי כיוון בשביל שלא יהיה בחירות. אוקיי. אני חושב דווקא שיש לאס דווקא לא כזה נורא בחירות, בכל בחירות הם רק עולים ועולים. אני חושבת שכחול לבן, נתניהו צריך אריה חזק. אני חושבת שכחול לבן כן מאמינים שאנחנו בדרך לבחירות, יש גם מחנות בתוך המפלגה. האם כחול לבן, שיודעים שהם הולכים לבחירות, ככה זה בערכה הפוליטית שלי, האם הם ילכו איתכם עם חוק הגיוס בידיעה שהם יכולים לאבד את הבייס ליאיר לפיד? תראי, אני לא דובר כחול לבן, אני לא יודע מה, אני מקווה על ההוגנות שלהם שיעמדו אחרי מה שהם חתמו. בסדר, בוא נעבור לוועדת הפנים והגנת הסביבה, היום דיון שהיה בנושא, בקשה שלכם, נכון? נציג שלכם, אוריאל בוסו, וראינו שם תמונות מאוד מאוד קשות של אלימות נגד החברה החרדית במחאות ובכלל. יש אכיפה בררנית נגד ציבור חרדי, יש אלימות נגד ציבור חרדי שלא היו מייזים במקום אחר לקחת ילדים ולהתעלל ולהתאכזר כלפם. אני אמרתי כמה פעמים בוועדות הכנסת, המשטרה
הוא ארגון חשוב. אנחנו רוצים שיהיה משטרה. בלי משטרה יהיה כאן אנרכיה. כשאדם יש לו פריצה לבית, הוא מתקשר למשטרה. האם אנחנו מגבים משטרה שיש לה שוטרים בקצה, שהם פראי אדם? לקחת ילד ולזרוק אותו לקיר ולהתעלל בו. הרי היום, הרי פעם לחברה החרדית לא היה מצלמות. היום כל הפגנה, יש ישר יוצאים סרטונים, רואים את השוטר המשומם, מתחיל, בועט מישהו ממשיך הלאה, סתם בלי סיבה. תופס אדם שזה החג שלו. אבל תופעות שוליים, חבר כנסת מלכי, כאילו אני מת אומר לך, זה תופעות שוליים. אי אפשר לקחת את כל הארגון, כמו שאמרת מקודם. אז אמרתי. אם זה תופעות קצה, ולהכפיש את כל הארגון הזה. ואגב, זה לא רק כלפי המגזר החרדי. יש גם אלימות כלפי המגזר הערבי, וכלפי, אני כבוגר גוש קטיף והמונה, גם כלפי כל מי שמפגין בעצם. אני לא רוצה אלימות כלפי אף מגזר. אבל המשטרה לתפקידה זה לא להתאכזר לאנשים, היא לעשות סדר. זה לאכוף את החוק לפעמים גם בכוח. לא ככה אוכפים. לבוא ולתפוס באדם סתם ברחוב ולשבור את הראש ולהמשיך הלאה, יש סרטונים שרואים שוטרים הולכים ברחובות חרדים, תופסים בן אדם, הוא לא היה שם, מתעללים בו, ממשיכים הלאה. אותו עורך דין שלך במאה שערים, רואים מישהו מתפרע עליו, הוא לא פרע אדם. האם המשטרה מגנת על אותו שוטר? אני לא מאמין. מה עשה עד היום? כמה שוטרים על התעללות חרדית נידונו. אותו ילד חינוך מיוחד ששברו לו את הראש, כולו היה מלא דם. אותם שוטרים המשיכו עליו בתפקיד. האם זה המשטרה, זה מה שהיא מייצגת? אני מקווה מאוד שלא. אתה פונה בעניין של מחש לשר ניסנקורן? אני חושב שכל מי שאמון על המשטרה, חשוב לו שהמשטרה תקבל את אמון הציבור. והסרטונים האלה לא מחזקים את אמון הציבור במשטרה, אלא ההפך. מה המשטרה אומרת בה? אני הבנתי שהתגובה הייתה מגומגמת קצת. אגב, פנינו אליהם, הם לא רוצים להתייחס לעניין הזה. אפילו לא מגומגמת. תשובות מאוד רפות, תמיד חוסרים על אותם מטות שמצדיקים את עצמם, וזה מאוד חבל. כי המשטרה בסוף, היא מאבדת את אמון הציבור אחרי דברים כאלה. תגיד, כל הצעת חוק של קראי, חבר הכנסת קראי, בעניין ממשלת החילופים, איך אתם תתנהלו בעניין הזה? שס, קודם כל אין הצעות חוק פרטיות, אז כשיהיה הצעת חוק פרטית, נראה מה עמדת הממשלה ונתמוך. אתה יודע, זה די מנטרל את הממשלה, כלומר, זה מאפשר לבטל את כל עניין ראש הממשלה החליפי וכו'. אז אני מתאר לעצמי שהקואליציה לא תתמוך בזה. תלוי אם הולכים לבחירות. יש לי שאלה לגבי... תלוי בקואליציה. תלוי בקואליציה המגזר החרדי נמצא תחת מתקפה, אתה יודע, בכלל, כל הקורונה לא בדיוק היטיבה עם הדימוי של המגזר החרדי. לאן אתה רואה את זה הולך? אתה חושב שבעצם זה הולך יותר לכיוון של בידול? או איפה זה הולך כל המגזר החרדי? קודם כל, המגזר החרדי הם כל הרשויות שלו ירוקות. כבר תקופה מאוד ארוכה. זה המגזר ששומר הכי הרבה על הנחיות. זה המגזר שסגר את בית הכנסת על אף הקושי האמיתי שבדבר הזה. וזה מגזר שגם פתח את בתי הספר לפני כולם. תחת מגבלות מאוד גדולות. המוסדות של ש"ס היו סגורים מתחילה ועד סוף. נכון, המוסדות של ש"ס, אנחנו מדברים יותר על החרדים אשכנזים. האם הקורונה גרמה לשנאה כלפי הציבור החרדי? לצערי הרב, התקשורת תרמה בזה שכשדיברו על הקורונה בבאקה אל גרבי, שמו תמונות של חרדים, ובגמינסיה שמו תמונות של תלמידי ישיבה, ועל הפרעות בחוף ים שמו, כתבו למעלה בני ברק, שבבני ברק אין חוף ים. עדיין. עדיין. לצערנו הרב, התקשורת השחירה את פניה של היהדות החרדית, וגם פקידי ממשלה בכירים. אבל בוא תעשה שנייה ביקורת עצמית גם, באמת אני אומר, מה שהתקשורת עשתה, עשתה. יש הרבה עיוותים וסילופים, אבל בסופו של דבר גם לעשות, השענו בגענו גם על ההתנהלות של החברה החרדית בתקופה הזאת, אין אפשר להגיד משהו על זה? אני גאה מאוד להיות חבר שייך לחברה החרדית, ולשס, שרב שלום כהן נתן הנחיה לסגור את כל בתי הכנסת ואת בתי הספר, וזה מה שהיה מסביבי. אנשים שתקופה מאוד מאוד ארוכה מטיילים ביחיד, מה שלא עשו 60-70 שנה, ואני גאה מאוד להיות במפלגה כזאת, ואני דוחה כל ביקורת כלפי הציבור. נכון שיש בקצה תמיד מקרים, אבל אני חושב שקשה מאוד לבוא למשפחה שעושה חתונה נגד החוק, ולבוא להגיד להם למה עשיתם חתונה, כשכל אחד מבין שאין חתונה של 20 אנשים. אין דבר כזה בעולם. מה אמרתי למשרד הבריאות? כמו השר דרי. תתנו 100-200 איש בקפסולות מאוד ברורות, ושהמשטרה, המשפחה תממן את השוטר. הם לא מוכנים לשמוע את זה. אז הם עובדים על עצמם, זה בת יענה. אני פעם חושב שבדקתי בחתונות זה אפשר לעשות גם בעשרה אנשים, גם עניין אפשר להתפלל בעשרה אנשים. אני רוצה לשאול לגבי הכנסות, כי יש עכשיו חילוקי דעות. אפשר להגיד, יש איזשהו קרע עם הליכוד ועם ראש הממשלה נתניהו בעניין הכנסות? העניין לא עבר בקבינט, כי לא הייתה הסכמה עם המפלגות החרדיות. אני לא רוצה לקרוא לזה קרע, כי אם קרע צריך לאחד, ואחרי זה נשאר... אני אומר ככה, ש"ס, אריה דרעי התנגד בקבינט הקורונה להעלאת הכנסות, זה לא נכון.
להיות המדינה היחידה בעולם שמשיתים כנסות על מוסדות חינוך שחלשים גם ככה. דבר שהוא לא נכון לעשות, והתנגדנו לזה, ועד כדי כך, סיעת ש"ס הוציאה הודעה מאוד מאוד ברורה לראש הממשלה, שבמידה והוא יחליט לעלות את זה לכנסת, אריה דרעי ילך לחכם שלום לקבל הנחיות, וכשהולכים לקבל הנחיות, יש סיכוי שהוא יגיד נגד, ואם ש"ס נצביע נגד, אין לזה רוב בממשלה. מה אתה מציע במקום זה? אני לא מכיר ראש ממשלה שמעלה הצעה לכנסת שאין לו רוב. זה נשמע כמו קרע, אבל... לא קרע, זה יש חילוקי דעות. אנחנו מגבים, וש"ס גיבתה את ההנחיות במשרד הבריאות כל הזמן, אבל מכאן ועד לתת לשוטר סמכות של 20 אלף שקל, בפעם השנייה 40 אלף שקל, לתת לבן אדם קצת מוגזם. אז מה ההצעה החליפית שלך, אם פעם מדברים? לתת תו סגול מחמיר לבעלי אולמות, לקניונים, לעצמאים, אבל אותם לא להגיד לו... זה כרגע יש תו סגול, אבל מה... אין תו סגול לאולמות. כשעשו את הכנסות, זה לא עבד. אז אמרו, טוב, אין מה לעשות, הפגיעה הכי חזקה היא בכיס, אין מה לעשות, אחרת לא מקשיבים. אין תו סגול. אני לא מכיר ישראלי שבדרך כלל לא ייסע על כביש 6 על 200 קמ"ש, אלא אם כן, הוא יודע שהוא יחטוף אחרי זה דור של 1,000 שקל. ברור שכנסות הם עוזרים לשמירה על החוק, אנחנו לא מתעלמים מזה. אבל סכומים כאלה, אגב, גם היועץ המשפטי הסכים עם זה בממשלה, לתת כאלה סכומים לפקיד, שוטר ביד, זה קצת מוגזם. מה גם שאין תו סגול, לא בקניונים, לא באולמות, ולא בבתי ספר, בצורה כמו שאנחנו חשבנו. לסיום, אתה גם חושב שמנדלבליט הוא איש הגון וישר, וכל הדברים שמתפרסמים עליו זה מוגזם, כפי ששמענו בימים האחרונים חברך לסיעה? שמה? משה ארבל במליאה אמר שהוא איש הגון והאמירות של דודי אמסלם נגדו הן מוגזמות, השר אמסלם. קודם כל לא הייתי בדיון הזה. אני כן יכול לומר שאני אף פעם לא עבדתי עם מנדלבליט, כאילו ברמה האישית שאני יכול להכיר זה. אנחנו מכבדים את כולם, מברכים את כולם, ואני חושב שהדבר הנכון ביותר זה שישבו כל הקודקודים, כחול לבן והליכוד, בחדר אחד, עד שיצא השן לבן בשביל שתהיה קואליציה יציבה וטובה. טוב, זה פחות קורה. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי ש"ס, תודה רבה רבה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו, שלום. שלום וברכה. אתה יודע, יצא מפה מלכיאלי עכשיו. נו, אני שמח שהוא יצא. תגיד, אתה גם שמח על הפסיקה של בג"ץ? אני מאוד שמח על הפסיקה של בג"ץ, אני חושב שסוף סוף הגיע הזמן. כן, כמובן, שמדובר בחוק הגיוס, אני חושב שהגיע הזמן באמת לשים סוף להפקרות הזאת. זו הבקשה השמינית, נדמה לי, של המדינה לדחות את החוק. חבל שאז לא קיבלו את ההצעה שלנו, שהייתה מאוד מאוד הוגנת ויעילה. אגב, היא לא על דעתנו, כי מבחינתנו כל אזרח שמגיע לגיל 18 צריך לשרת. גם ערבים? כן, כן, אין שום סיבה שלא. יש שירות צבאי, יש שירות אזרחי, צריך לתת לצה"ל את היכולת ואת הזכות לבחור את האנשים שהוא צריך. כל השאר, תאמין לי, יש קופות חולים, יש בתי חולים, יש קהילה, יש מד"א, יש מכבי אש, לא חסר. תאמין לי, אם כל אזרח בן 18 היה תורם למדינה, המצב שלנו היה חכה. גם לימוד תורה, לפחות תפיסתי, היא גם סוג של תרומה למדינה. יכול להיות, אבל אם אתה תסתכל על כמות העתודאים, נגיד, שמקבלים דחיית שירות כל שנה, אז אתה מדבר על 1,000 איש, 1,000 ומשהו כל שנה. וספורטאים מצטיינים גם. פה אתה מדבר... ספורטאים מצטיינים משרתים. משרתים. לובשים מדים ומשרתים. ופה יש לך 130 אלף אברכים. אז כנראה שהפערים הם גדולים מדי. אין לי בעיה שיהיו עילויים, כאלה שהם באמת עילויים בלימוד תורה, שילמדו, אבל לא כולם. תגיד, אומר חבר הכנסת מלכיאלי בדיוק, אי אפשר לעשות את הדבר הזה בכפייה. גם יאיר לפיד שניסה, זה לא הוכיח את עצמו, ובאותה תקופה, כשניסה יאיר לפיד לכפות את כל הדבר הזה, אז גם ירד באקדמיה מספר החרדים, כלומר, אתה רואה שברגע שהולכים בכפייה, אתה מייצר בדיוק את הדבר ההפוך. זה מדהים שאנחנו מדברים על זה, כי זה בדיוק מוכיח את מה שאני טוען כבר הרבה מאוד זמן. יש כאן מדינה בתוך מדינה. אוטונומיה חרדית. הרי מה זאת אומרת אי אפשר בכפייה? יש אזרח מדינת ישראל, הוא לא שונה מכל אזרח אחר. יש לו את אותם החובות. מה זאת אומרת בכפייה? יש חוק. הבן אדם בגיל 18 צריך להתגייס לצה"ל. יש חוק גיוס חובה, נקודה. אבל יותר מ-50% מהאוכלוסייה לא מתגייסת. רגע, שנייה. יש חילונים שלא מתגייסים. אבל אם אני אגיד לך מחר, שאני נותן בחירה לכל אחד. כל אחד. לא משנה מה, כי יש לו כיפה על הראש, אין לו כיפה על הראש. להחליט אם הוא מתגייס או לא מתגייס. תגידי, זה יהיה נורמלי? זה כרגע מה שקיים. שנייה, אבל אם... לא, זה לא נכון. כן, כי יש היום חילונים שלא מתגייסים. אחוז הגיוס ירד משמעותית. האחוזים הם פשוט לא ניתנים להשוואה, וזה לא נכון להשוות את זה. תביני שהאברכים בכלל מתעצבנים
שהם צריכים להגיע לבקום בשביל לקבל את הפטור. באמת. חבר'ה, מה זה אי אפשר מתוך... זה לא כולם, זה מיעוט. זה מדינה... תקשיבי, לא יכול להיות שיש פה אפליה בין אזרחים. שוויון זכויות, שוויון חובות. זאת אמורה להיות הנוסחה, כולל הגיוס לצה"ל. ואתה חושב שצה"ל יכול להתאים את עצמו עכשיו? נניח 100,000 חרדים באים להתגייס, השגתם את מה שרציתם בדמיון הפרוע שלנו. אתה חושב שצה"ל יכול להיות עכשיו להתאים את עצמו לאותם חרדים, לתפילות שלהם, לכשרויות שלהם? להפרדה בין בנים לבנות. זה מדהים איך כל אחד מאיתנו הופך להיות רמטכ"ל כשצריך. אני חושב שיש רמטכ"ל... עוד פעם, כפי שאמרתי לפני שני משפטים בדיוק, אני רוצה לתת לצה"ל את הזכות ואת הפריבילגיה לבחור את האנשים שהוא צריך. אבל זה צבא. כל השאר... אתה לא יכול לבחור עכשיו. בטח שכן. כל השאר. צריכים להתגייס לשירות אזרחי, ומניתי איפה אפשר, ותאמיני לי, לא חסר. כולל התרומה לקהילה עצמה. אבל חבר הכנסת קושניר, האם לימוד תורה זה לא שירות אזרחי בעיניך? אני אמרתי לך. למה? אני יכול לבחור. האם משרת את המדינה שלי 3 שנים בצבא, עכשיו זה פחות, נכון, 2008, או שאני יכול במסלול של אברך, ברוך השם, זה באמת, זה 5-6 שנים מינימום, אני יכול לבחור, האם אני רוצה 2008 או 6 שנים בישיבה? אז אני אומר לך, שבמידה ויש אנשים שהם עילוי, ואני מוכן שתהיה, אתה יודע, שתהיה ועדה שתבחן מי עילוי ומי לא, בדיוק כמו שיש בעתודה, שתפתור אותם מהשירות הצבאי. המספרים האלה צריכים להיות זהים, או לפחות מתקרבים לאלה שעתודאים. כל השאר, אנא מכם בבקשה, 3 שנים מחייכם, בואו תתרמו למדינה. תאמין לי, יש הרבה מאוד תחומים שאפשר. אתה מציג את זה כאילו הם לא תורמים. תשמעי, אני חושב שברגע שיש הורים שלא ישנים בלילות, בגלל שהילדים שלהם נמצאים, אני לא יודע, במחסום בחברון, או במערב בגבול לבנון, או בסיור גדר בעזה, לא יכול להיות שיש הורים אחרים שהמחשבות הן בכלל לא עולות להם. כמה אחוזים קרבי במדינת ישראל? הרי רוב החיילים הם לא הולכים לקרב. קודם כל, זה בכלל לא משנה כמה. כל אחד כזה עולם ומלואו, וכל אחד כזה צריך לקבל את היחס הראוי. אני אתן לך דוגמה. היום קואליציה הפילה חוק שלי. מה החוק אמר? החוק אמר דבר מאוד פשוט. סטודנט שעושה שירות מילואים פעיל ונכשל בקורס, אוקיי? בואו נפתור אותו מהתשלום על הקורס החוזר. הקואליציה הפילה את זה. איפה יש דברים שמגיעים? כי אתה מאוד יודע. כי זה אופוזיציה, זה משחקים של אופוזיציה הקואליציה, האם חבר כנסת... אני יכול להגיד לך שהחוק הזה שאני דיברתי עליו, בכנסת 18, מירי רגב הניחה אותו לשולחן הכנסת. ולמה הוא לא עבר אז? אני לא יודע, כנראה שהיא לא הייתה מספיק חרוצה בשביל לדחוף אותו. לא, כי יש סעיפים תקציביים לכל דבר, וברגע ששר הביטחון וסגן שר הביטחון... זה עולה גרושי, ואני אתן לך עוד דוגמה. יש גדוד מילואים שנפל לו שירות צבאי, שירות מילואים, על תפר של השנים, 2019-2020. לפני שהתגייסו, אמרו להם בצהל, חבר'ה, תקבלו מענק מוגדל. איך שהסתיים השירות, לא, חילקו להם את זה. זאת אומרת, שילמו להם על 2019 בנפרד, על 2020 בנפרד. זה מענק הרבה יותר קטן. אז אני שואל את עצמי, רגע, גם הגעגוע למשפחה מתחלק לשנים, וגם, אני לא יודע מה, העבודה מתחלקת לשנים, ולכן אני אומר שהגיע זמן שאנחנו נתאפס ונבין שהסדר עדיפויות צריך להיות שמי שתורם, עובד, משלם מיסים, עושה מילואים, משרת בצבא, צריך לקבל הוקרה וצריך לקבל יותר. מה, חבר הכנסת קושניר, עכשיו לא ילכו להתגייס כל החרדים בגלל איזשהו קמפיין של ישראל ביתנו או של ליברמן. אתה לא חושב באמת, ומעבר, אתה יודע, עזוב אותי מכל הפופוליזם והאמירות הזה, אתה לא חושב... אני אומר שכל אזרח צריך להתגייס לצבא בגיל 18, לא משנה איזה צבע של כיפה. רגע, אני באמצע שאלה שלי. אתה לא חושב שצריך להגיע למתווה מוסכם? הרי אנחנו יודעים שבחברה החרדית יש גמחים, יש התנדבויות, יש דברים שמסייעים לחברה. אתה לא חושב ש... אגב, הם לא נחשבים בגיוס. זאת אומרת, זה לא, לפי הגיוס הרשמי, זה לא מוכר. אתה לא חושב שצריך להגיע למתווה נכון כדי לייצר בחברה הישראלית את השקט הזה, ובאמת... קודם כל, היה ניסיון כזה. היה ניסיון לוותר. אמרנו, חברים, החוק הגיוס שהונח על ידי אביגדור ליברמן, זה לא היה חוק שנכתב על ידי ישראל ביתנו. זה החוק שנכתב על ידי רב אלוף, גבי אייזנקוט, רמטכ"ל דאז. זאת אומרת, לא חוק פוליטי בכלל. ואגב, היו אז סיכומים במפלגות החרדיות. ברגע האחרון קיבלו רגליים קרות. עכשיו, מה הם עושים עכשיו באותה הצעה שהם רוצים להעביר, אותה פשרה שיש? הם רוצים להוציא את פקיעת החוק
ואת היעדים לגיוס מתוך החוק. זאת אומרת, לרוקן אותו מתוכן, להעביר אותו להחלטות ממשלה. עכשיו, אנחנו יודעים שהחלטת ממשלה זה דבר שראש הממשלה יכול לשנות כל דקה מתי שנוח לו. זאת אומרת, עוד פעם, במקום לפתור את הדבר הזה, להפוך את זה לכלי פוליטי, לכלי הסחיטה. אתם רוצים דווקא בהצעה שלכם לקבע את המצב, כי אף חרדי לא ילך להתגייס בגלל שיש חוק או שבג"ץ פסק ככה. אלא זאת בדיוק הבעיה. אז אתה רוצה להכניס את כולם לכלא? אתה רוצה להכניס את כולם לכלא? זאת בדיוק הבעיה. שיש פה ציבור שלם שהפוליטיקאים שלו הרגילו אותו שהוא יכול לעשות דין לעצמו. ואנחנו דורשים שוויון בפני החוק. לא יכול להיות מצב ש-58% ממדינת ישראל, סליחה, 58% רק מתגייסים. זה הנתונים שעכשיו תקשיב, יש. אבל תקשיב. שאגב, יש קריטריונים. מכל החברה הישראלית. מאוד מאוד ברורים לגיוס. אנשים מקבלים צו ראשון, צו שני. יש כאלה שנופלים ולא מתגייסים מהרבה מאוד סיבות, ברידיות וכאלה. ויש כאלה שמקבלים פטור רק... כמו שיש סיבה רפואית, יש סיבה יהודית. זה בעיה. למה אני לא שומעת אותך בכזאת לעיתות מדבר על החברה הערבית? זה נראה כאילו ישראל, כאילו ישראל... לא שאלת אותי. הנה אני עונה לך, תקשיבי. אני אמרתי את זה... תשאלי אותו על החברה הערבית. מה אתה אומר על החברה הערבית? כל אזרח ישראלי שמגיע לגיל 18 חייב לתרום למדינה, אם זה בשירות צבאי או בשירות אזרחי. זה הכל. לא יש משנה, לך פה. לא משנה איזה לאום הוא, איזה דת הוא, יש לי כיפה על הראש, האם הוא מתפלל, איך הוא מתפלל. אז מתפלל. אתה יודע מה מדהים? יש לך פה ציבור, ואתם גם, גם ליברמן אמר, אני לא יושב עם הרשימה המשותפת, כי יש בהם תומכי טרור וכו' וכו'. יש לך ציבור ערבי גדול, וחלילה לא כולם, אבל יש בחברה הערבית אנשים שמכירים בהיותם פלסטינים ולא ישראלים, ותומכים בהקמת מדינת טרור ליד ישראל. אלה אנשים שאתה רוצה שהם ילכו להתגייס? שמעת אותי מה אני אומר? אמרתי שצהל יבחר מכן ומי לא. וכל השאר, אנא מכם, שירות אזרחי. אבל צהל זה מה שהוא עושה, צהל בחר בעצם. לא, אוקיי, זה לא זה, מה שצהל בחר. לא לגייס, שנייה. תקשיב, הצעת ולמה, החוק. השירות האזרחי שלך, לא, אנחנו לא חולקים צודק. פה. הצעת השירות החוק. האזרחי לא, שבו אתה אומר, שנייה. הצעת החוק. השירות האזרחי. שנוסחה על ידי צהל והוגשה על ידי אביגדור ליברמן, טורפדה על ידי מפלגות חרדיות. עכשיו, יש נכון, יש פער בין מה שצהל רוצה למה שישראל ביתנו רוצה. בסדר? אנחנו רוצים גיוס לכולם, שצבאי או אזרחי. צהל הציע חלופה אחרת. אמרנו בסדר, בגלל שזה צהל, אנחנו מקבלים. אבל אז החרדים דחו את זה, למה? כי הם הרגישו שקרון כוח, הרגישו שיכולים לסחוט את נתניהו עד הסוף. זה מה שהם עשו, והיום משהו. אנחנו נתקיים בזה. ואם אנשים, בוא, אם עכשיו אנחנו נלך לחברה החרדית, ובדוק כמה מתוכם עושים שירות אזרחי דה פקטו, בזקה, בכל הארגוני חסד שלהם, פתאום תגלה שאחוז הגיוס, so called, של החרדים, בעצם עוקף את החברה החילונית מזמן, כי רובם של החרדים, שהחברה החרדית, תורם בשירות אזרחי כזה. אז אתה תומך בזה? אני חושב שצריך להסדיר את הסוגיה הזאת. ואני בכלל בכלל לא מזלזל בתרומה ובהתנדבות של אנשים בזקה ובמקומות דומים. זה מאוד מאוד חשוב. זה, יש, אתה יודע, הם עושים עבודה שאף אחד אחר לא עושה, ואני מכבד את זה ומעריך את זה. אבל בואו סוף סוף נסדיר את זה. בואו נבין שלא יכול להיות פה הבדלים בפני החוק. החוק אחד לכולם, נקודה. טוב, אוקיי. אנחנו חייבים לדבר טיפה פוליטיקה מעבר לחוק הגיוס וכו'. זה גם פוליטיקה, אבל הדברים יותר, הדברים יותר מעניינים. תשמע, הייתה איזושהי... זה לא היה מעניין עד עכשיו? מאוד מעניין. עלתה איזושהי הצעה שיעלון יעמוד בראש ממשלה זמנית, ואתה יודע, בתמיכה שלכם, של בנט, של אחרים, של כחובן כמובן. האם אתם תלכו עם הרעיון הזה? אני חושב שהממשלה הזו, שהיום מנוהלת על ידי נתניהו, זו ממשלה שנכשלה מזמן. אתה לא עונה לי. לא, רגע, אני מגיע לתשובה. במידה ואנחנו נראה שיש רוב כזה, אולי נשקול את זה. אבל אני אגיד לך משהו אחר. אני אגיד לך משהו אחר לגמרי. הגיע הזמן שתקום פה ממשלה ציונית וליברלית, שתורכב ממפלגות ציוניות וליברליות, ויש מספיק כאלה בכנסת. זה לא הממשלה עכשיו, תגיד לי? לא, לא. כי א', יש בה מפלגות חרדיות, שחלקם אפילו... הם ציונים? אפילו הצטרפו לקונסט ציוני עכשיו, רובם? בוא אני אגיד לך, אני אזכיר לך. רגע, ש"ס לא ציונים? שנייה, שאם תלך להיסטוריה, אתה תראה שיהדות התורה קמה כתנועה, כתנועת מחאה לתנועה הציונית. אז הם לא כאלה ציונים. ש"ס ציונים? אתה אומר שיהדות התורה... ש"ס יותר ציונים מיהדות התורה, בסדר? אבל שנייה רגע, לפני, כי אני יודע, חלק מהם שירתו בצבא והכל. ביהדות התורה, אגב, ביהדות התורה זה לא קורה. עכשיו, כשאני אומר ממשלה ציונית וליברלית, אני מתכוון למפלגות ציוניות וליברליות, כולל הליכוד. מה הבעיה? שבראש הליכוד עומד בן אדם שפשוט נסחט על ידי מפלגות חרדיות, ולא מסוגל בכלל לחשוב על להקים קואליציה אחרת. ולמה זה קורה? בטח בן בוגי יעלון, לא יסחט. זה קורה בגלל שהוא מסובך בבעיות המשפטיות שלו. ויש לי עוד בשורה רעה לעם ישראל. כנראה שגם נפתלי בנט
אחרי הבחירות, זה לא משנה כמה מנדטים הוא יקבל, בסופו של דבר יצטרף לקואליציה של נתניהו ומפלגות החרדיות, כי אלה השותפים הטבעיים שלו. אוקיי, אבל אני חייבת להבין, התמיכה ביעלון או במישהו אחר, עם הרשימה המשותפת מבחוץ או מבפנים? לא, אין מצב. אתה יודע, הדברים שאני קוראת בסוף השבוע שליברמן אומר, אולי מפלגות אחרות וכו'. אני אומר לך, לא יש שום מצב ושום סיכוי שמפלגת ישראל ביתנו תשתף פעולה עם המפלגות החרדיות. לא יקרה, נקודה. דיברתי על רשימה משותפת. סליחה, גם על רשימה משותפת, כמובן. אין מצב. אתה שם את החרדים והערבים באותו סל ביצים. אני לא שם אותם באותו סל. אגב, חרדים, אמרת שש"ס הם ציונים ויהדות התורה לא. לא, אז זאת אומרת, אם ש"ס ישר שבת, כי הם ציונים. אבל יש להם, יש בעיה של כפייה דתית. יש בעיה של כפייה דתית. נו, תגיד על זה. אני מדבר איתך, אני מדבר איתך על מפלגות ליברליות. אתה מבין? כשעולים פה חוקים שהם ליברליים, ומפלגת ש"ס מתנגדת, זה מוציא אותי מדעתי. אני לא חושב שאנחנו... פוליטיקה, אתה יודע, ריבוי דעות. נכון, בגלל זה אני אומר. בגלל זה אני אומר שש"ס, יהדות התורה, זה לא מפלגות שאנחנו יושב איתן בקואליציה, וכמובן, להבדיל אלפי הבדלות, כן? הרשימה המשותפת זה לא מפלגה שאנחנו יושב איתה בקואליציה. חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו, תודה שענית על כל השאלות ו... תודה רבה, ואני מאוד מקווה שסוף סוף יהיה כאן שוויון בפני החוק לכולם. אתה בעד טראמפ או ביידן, לסיום? אני מאחל הצלחה לשני הצדדים. הוא עצמאי, אינדיפנדנט, אוקיי. תודה רבה לך. תודה. אנחנו נמשיך לעסוק בנושא הזה בשעה השנייה. יש פה כמה סוגיות מעניינות, גם השיחה עם מלכיאלי, איך מתייחסים לחברה החרדית ואיך מתייחסים לחברה הערבית גם בתקשורת הישראלית. מה שאהבתי שהוא התחיל עם חוק הגיוס, שזה כולם צריכים להתגייס חרדים וערבים, ועד בסוף גם אמר שהוא לא יושב אותם במטה הממשלה, עם החרדים ועם הערבים. בסוף שם אותם באותו. וזה רק מוכיח שההנפצה הזאת שיעלון יכול לעמוד בראשות ממשלה בכנסת הנוכחית, זה עוד הנפצה שהתקשורת מנסה ככה לחמם, אין להם שיתופי פעולה עם ליברמן, למרות ששוב אני אגיד, בסוף השבוע אני קוראת מאמר בידיעות שליברמן אומר, אני אשב עם אחרים. אני לא מאמין לכמה אפשר לעשות עיוותים ודברים וקומבינות כדי לא להתמודד פשוט עם ה... תעמידו מישהו, מספיק ראוי מול בנימין נתניהו. דמוקרטיה לא, אתה תהיה 50% ראש ממשלה חליפי, ואז הוא יבוא, ייקח אותו לתנים בקור שתיים, די עם השתיקים. תשימו אותי שהשמאל, או שמישהו, כל מי שרוצה אגב, שישים מישהו מועמד ראוי מול בנימין נתניהו, ושהעם החליט, זה דמוקרטיה, נכון? פעם אחר שבדקתי, אתה הולך לקלפי, אומנם לא בדואר, אבל... ובוחר. השאלה אם תהיינה בחירות, איך זה הולך להתחלק הסיפור הזה? כי אתה יודע, אם תקום פה עוד מפלגה, חולדאי או מפלגת עצמאים, זה ילך לקטסטרופה בשמאל, כי הכל יתחלק, והם יאבקו על אותם קולות, ושים לב... ואז כחול לבן יקרסו, ובמקום זה... המפלגות אווירה שרק מנסות כל פעם למציא עצמם בשביל להוריד שלטון בנימין נתניהו והליכוד. זה לא הולך להם. ואגב, רואים גם הרבה אנשי שמאל, מרכז, מגיעים להצביע לנפתלי בנט, כי הם חושבים ש... שוב פעם, השנאה שביבי מעבירה אותם. נמשיך אחר כך. אנחנו עוברים עכשיו למבזק. שי, שלום. חוזרים עכשיו ליערה זרת במשכן הכנסת. שלום שוב, יערה. שלום, שי, תודה רבה לך. אנחנו מתחילים שעה שנייה, פתיח, ואנחנו איתכם. יונתן. אהלן, אהלן. שוב שלום. חזרנו. תשמע, יש פה כמה נושאים, תכף גם נדבר עם ארץ צדוק בעניין מה שקורה עם הבנקים בתקופת הקורונה, שזה באמת... קטסטרופה. חברי כנסת שהתלוננו על חזירות ממש, תכף נשמע את הפרטים. כן. לא, אני רוצה להגיד לך משהו על החזירות הזאת של התקופה. כי אני יצאתי לחל"ת באיזשהו שלב, ופתאום אני מקבל הודעה שמעלים את, נכון, את הפרמיות של כל הביטוחים וכל הזה, פתאום מעלים את זה אחרי כמה זמן זה היה, אחרי זה חודשיים, שמעלים את זה למקסימום האפשרי. קשרתי, אמרתי, מה זה הדבר הזה? לא, תשמע, פשוט המעסיק דיווח שיצאתם לחל"ת וכולי. ואתה אומר לך, אתה רואה שעכשיו זו תקופה מאוד מאוד קשה, מאוד לא פשוטה. ואתה לוקח, ומילא אני ששמתי לב לזה, כל האנשים האחרים שידעו להם את הדבר הזה, עד שרשות המיסים באמת התערבה וחדלה את זה באופן מיידי. אבל עד אז פשוט זה היה... תגיד, מענקים לעצמאים, אתה רוצה להגיד על זה מילה? מענקים לעצמאים, בטח. את עצמאית, נכון, גם בין היתר. אני מעולם לא התייחסתי לזה באופן אישי. אני לא יכולה להתעלם מזעקתם של העסקים הקטנים והבינוניים, ובאמת, מי שמעסיק עובדים וכולי, ליבי איתם, התקופה הזאת היא קטסטרופלית, ואני יודעת שאנשים פונים לשוק השחור וקורים דברים מאוד לא טובים מבחינת הכלכלה, ושר האוצר הוא בתוך זה, והוא צריך להיות יותר בתוך זה, ואתה יודע גם,
אנחנו רואים את המחאות, אנחנו גם רואים צמצום של המחאות, אבל עכשיו חזרה שלהם, וזה לא סתם. והזעקה שלהם אמיתית, הם לא מחוברים לכל המפגינים, רק לא ביבי, יש להם זעקה אמיתית. מי שעצמאי שהרוויח ב-2019 וההכנסה שלו ירדה ולא מעסיק עובדים, מקבל מענקים יפים. אבל כל השאר לא. אני אומר שיש אנשים שהרבה מהם הם פשוט לא מוכנים. באמת אני אומר... ויש לא... הרבה שנופלים בשוליים, ברור, שזה הכי נורא. ברור, מלא יש אנשים שנופלים בשוליים, וחוץ מזה שהם נופלים בשוליים, גם אני רואה שאנשים מבקשים ממני אפילו, את שלם לי עכשיו, שלם לי אחר כך, אני חייב לקבל את המענק הזה, תעשה את הזה. כאילו, אנשים באמת מתמרנים. מתזמנים את המענק, אני 38%, נכון. אבל זה לא נכון, אנחנו צריכים, דווקא בתקופת הקורונה, אנשים עצמאים האלה, שהם צריכים להחזיק הכי הכי חזק, באמת, את כל המשק פה, הם שמעסיקים את השתיים, שלושה, ארבעה, חמישה, עשרה עובדים, והרבה מתוכם גם לא מצליחים בכלל, להחזיק... בכלל, דובוב, אמרת את זה נכון, כל ההתייחסות הזאת של עצמאי לחודשיים, כלומר, אם בספטמבר, אוקטובר הרווחנו X, אבל שנה שעברה הרווחנו Y, וזה לא מגיע ל-40%, אבל חודשיים לפני יש פערים מטורפים. ההסתכלות היא לא נכונה. כשאתה מסתכל על עצמאי, אתה צריך להסתכל בפערים לפחות, ואני אומרת לפחות במינימום של 6 חודשים. אתה לא יכול לפערים של חודשיים. כי גם אם עכשיו הקורונה, לא יודע מה בסדר, ימצאו חיסון, למשק ייקח הרבה זמן להתאושש, וזה לא התאוששות כמו שאנחנו רגילים אליה. חיסון לא יציל את המצב, צריך להגיד. חיסון לא מחסל את הקורונה בן רגע. זה עדיין יהיה שלבים מסוימים וכו' וכו'. נכון. תשמע, אני רוצה לשתף אותך, כי היה לנו פה דיון באמת בשעה הקודמת על כל סוגיית החברה החרדית והערבית וכו'. אתמול השתתפתי באיזשהו פאנל נחמד באחד מערוצי התקשורת, ומולי תמיד יש משתתף מהמפה השמאלית. מהימין. כן, מהימין. מהימין האמיתי. לא, מהמפה השמאלית. וישר התחיל השיח, וישר כשדיברנו על התחלואה ועל יאללה בתחלואה, אז ישר... אותה עיתונאית שאני מעריכה, אגב, הייתה מולי ואמרה ישר על החברה החרדית, ושאלתי אותה, תגידי, למה את ממהרת לדבר על החברה החרדית, אבל החברה הערבית, אתם, איכשהו, אתם, אתה יודע, אושיות בשמאל, תמיד לוקחים את זה לצד, לא מדברים על זה, לא מתייחסים לזה. הרי עכשיו, החברה הערבית, אנחנו רואים עלייה בתחלואה, אתמול ראיינתי פה את מנסור אבס, שמתראיין פה, אגב, לעתים קרובות, והוא אומר, כן, מתקיימות עשרות חתונות ביום בחברה הערבית, עכשיו, עכשיו. אפילו שחרדים התחילו לעשות שם גם חתונות. שמעתי על השיתוף פעולה הזה. כן, שיתוף פעולה יפה מאוד. אני אגיד לך משהו, מה שהכי מעצמד בכל הקורונה הזאת, זה הזריקת אחריות שכל מגזר על האנשים אחרים. אני רוצה להתחתן, מה הבעיה? כי הוא מפגין, למה הוא? אני מפגין, כי הוא מתפלל, אני מתפלל, כי הוא הולך לים. אבל אין מה לעשות, זה הציבוריות. אתה צריך להגיע. אז בגלל זה, עם הציבוריות ככה, הפתרון שלא יהיה הנוגע השלישי, ויהיה הנוגע השלישי, בסדר? אבל שיצמצם אותו, זה קודם כל האחדה של כל הנהלים. לא הגיוני שהוא יכול להפגין עם 10-20 איש והוא לא יכול להתחתן עם 100 איש. אין כזה דבר. כולם 10 בפנים, 20 בחוץ. ודבר שני, אכיפה לא מתפשרת של המשטרה או שבכלל כוחות אכיפת החוק. זה לא הגיוני. בוא נעבור לארץ צדוק, פרשננו הכלכלי ערוץ 20. שלום, ארז. אהלן. ארז, בוא נדבר ככה. ועדת כספים דנה בעניין של התנהלות הבנקים בתקופת הקורונה. אני שומעת שם אמירות של התנהגות חזירית ועוד אמירות דומות. מה אתה אומר בעניין הזה? אני אומר שחבל לי שחברי הכנסת כבר מנהלים קמפיין בחירות תקופה לא קצרה. אין להם מושג על מה הם מדברים. הם לא עשו עבודת רקע, עבודת הכנה. וזה לא שאין לי טענות כלפי הבנקים. יש לי לא מעט טענות כלפי הבנקים. אבל חברי הכנסת, אני ראיתי קצת חלק מההתבטאויות. מישהו הביא מספרים, מישהו בדק נתונים, מישהו ראה משהו, לא, תדעת, התנפלות, התנהגות חזירית, יש לנו כותרת בעיתון, הכל בסדר, עוד מעט בחירות. כן, אבל ארז, ארז, אני תשמע, אני מדברת עם עצמאים כל יום, אני מדברת עם עצמאים כל יום. הבנקים לא עושים להם חיים קלים בתקופה הזו. וזה אנדרסטייטמנט שאני אומרת את המשפט הזה. תראי, יש מקרים, ושוב, יש לי הרבה טענות לבנקים, אבל בואי נגיד כזה דבר. קודם כל, הבנקים קיבלו מהמדינה 15% ערבות מדינה לכלל ההלוואות. מה המדינה רוצה? 15% עליה ו-85% על הבנקים? שהמדינה תיתן 50% ערבות מדינה להלוואות, ותראי איך הרבה יותר עסקים בסיכון מקבלים הלוואות. יש כלכלנים שחושבים שזה לא נכון, אבל תראי את זה לפחות קורה. תראי, הצצתי עכשיו ממש בחצי שעה האחרונה. ארז, הבנקים הם היחידים שמתעשרים בתקופה הזאת. בסופו הם של לא, דבר, הם הכסף לא, שהם הנה, גורפים, יצא... המיליונים שהם גורפים, יערה, זה, הם זה, לא. זה, כן. יערה, הם לא. תראי, הצצתי עכשיו בדוחות של בנק הפועלים לרבעון השני.
אמרתי, אנחנו הולכים לדבר על הבנקים, בואי נראה מה אומרים הדוחות. נתונים. אז בדוחות של בנק הפועלים לרבעון השני, הרווח שלהם ירד מ-870 מיליון ל-130 מיליון, ירד ב-85%. לאיזה ביצוע זה מדבר? לאיזה רבעון? לרבעון השני או לרבעון הראשון? השני. לרבעון השני, כן, לרבעון השני. הם רשמו 1.3 מיליארד שקלים הפסדי אשראי בגין לקוחות שלא ישלמו להם, וזה לא נמצא בערבות מדינה. אז לבוא ולצעוק על הבנקים ולהגיד חזירים ושאתם לא נכנסים מתחת לאלונקה, זה פופוליזם זול. אני מצטער לומר לכם את זה, כי באמת, יש הרבה טענות מוצדקות כלפי הבנקים וגם לי. לבוא לוועדת כספים ולצעוק חזירים, חזירים, בלי לבדוק נתונים. אני שואלת את עצמי, למה מלכתחיל הבנקים מרוויחים ברבעון 870 מיליון? תשמע, זה מספרים שאתה לא מאמין. ואתה יודע, וחלק מהדברים האלה... אני אסביר, אתם פה סוציאליסטים. וחלק מהדברים... לא, אין לי בעיה שאנשים ירוויחו, אבל מאיפה זה מגיע? ואתה יודע, ואין תחרות... מהכסף שלי, מהכסף של הצלם פה. אני אגיד לך רגע, יערה. ואין תחרות... בבנקים בישראל אין תחרות, וזו הבעיה המרכזית. מדינת ישראל לא מצליחה, והממשלה, צריך להגיד, לא מצליחה להביא את המקום הזה, שיהיה תחרות בין הבנקים. ארז, אתה חושב שזה ריכוזיות של הבנקים? יערה, זה נכון של הבנקים. תראו, זה נכון של הבנקים יש כוח. וזה נכון שהבנקים עושים כל מה שהם יכולים כדי למנוע תחרות. להגיד שאין תחרות בכלל זה לא נכון, כי יש תחרות, אבל רצו להקים בנק חברתי ולא הצליחו ועוד ועוד. אבל תראו, תראו, צריך לשים פה, לקחת את הדברים בפרופורציות. אנחנו כולנו רוצים מערכת בנקאית יציבה וחזקה, שלא תקרוס לנו חלילה, ושהבנקים לא יקרסו. אל תשכחו, כולנו מחזיקים מניות בנקים גם בקרנות הפנסיה שלנו. אנחנו נהנים הרבה כשהם מרוויחים גם. אנחנו משקיעים במניות שלהם. בנקים בכל העולם מרוויחים. אי אפשר לבוא פתאום ולהגיד לבנקים, אל תרוויחו 800 מיליון, וכשאתם מרוויחים 400 מיליון, ובמשבר כזה אתם כבר מפסידים חצי מיליארד, אז אופס, מתחילים לדבר על היציבות הפיננסית שלכם, ואז כולם מושכים את הכסף, ואז כל הכלכלת המדינה קורסת. אז בואו ניכנס לפרופורציות. כאן נורא... ארז, אתה חושש ליציבות של אחד הבנקים? ללכת נגד הבנקים, שנייה, ואני מרגיש דווקא בנוח להגיד את זה, כמי ש... את יודעת מה יערה? אני כמשקיע פרטי לא קונה, שימי לב, אני לא קונה מניות של בנקים, כי אני חושב, של רוב הבנקים, כי אני חושב שיש להם בעיה של הוגנות, ואני משקיע רק בחברות הוגנות. אני לא קונה מניות של בנקים, בסדר? אז אני מעביר מלא ביקורת על בנקים בחיי היומיום ובחיים העסקיים שלי. אבל לבוא ולהגיד שהם לא נכנסים מתחת לאלונקה, כשהם כן נכנסים, זה פשוט לא נכון. לבוא ולהגיד בסוף, שהם... כן. כן. תשמע, אני מבינה את הרעיון הגדול שלך, הרעיון הרחב, בוא נגיד, בפריזמה רחבה, אבל אם אנחנו מסתכלים על הדברים, באמת, בסופו של דבר, אותו אדם פרטי או אותו עסק קטן שמגיע מול הפקידה בבנק ומנסה להתנהל מולה ומבקש דחייה בתשלומים מסוימת בגלל הקורונה ומבקש איזושהי, אתה יודע, בעניין הזה סיוע מסוים, אני לא מדברת עכשיו... הבנק לא נותן גרייסים, בעניין של דחייה, אתה יודע, ההתנהלות... במקרים שאני שומעת, ואני לא רוצה עכשיו להכפיש, אתה יודע, את הכל וזה, אבל בהתנהלות שאני שומעת, הרבה פעמים מערימים קשיים על קשיים על קשיים, תקופת קורונה, אתה יודע, זה לא מצליח להתנהל. אנשים שהיו עם חובות היום, כן. הם שוקעים עוד יותר בבוץ. ולפעמים חובות, אתה יודע, זה קיים היום כמעט אצל כולנו. כן, שוב. את צודקת, את צודקת, יש המון מקרים לא ראויים, יש המון מקרים שצריך לטפל בהם, אבל אני מצפה באמת מחברי הכנסת, ואני אומר את זה כי שמעתי את האמירות שם, לא שמעתי שום אמירה אחת ראויה של חבר כנסת שבא ואמר, תגידו בנקים, בדקתי בדוחות הכספיים שלכם, קורה ככה וככה. כן, טוב, זה אנחנו מכירים, אתה נתתם הלוואות ככה וככה, אני יודע שניצלתם הלוואות ככה וככה. אין נתונים, יש רדידות נוראית בעבודתם של חברי הכנסת ושל חברי ועדת הכספים. ארז, איפה בנק ישראל? איפה בנק ישראל בכל הסיפור הזה? ממש לסיום ארז, כי אנחנו חייבים לצאת לפרסום. אז איפה בנק ישראל בכל הסיפור הזה? למה הוא לוקח את הרגולציה יותר חזק? תראה, בנק ישראל דואג להמון דברים, והוא צריך קודם כל לדאוג ליציבות הבנקים והמערכת הבנקאית. מי שצריכים לדאוג לעסקים ולאזרחים, אלה חברי הכנסת שיוצאים נגד הבנקים. יש 15% ערבות מדינה. אתם חושבים שהבנקים צריכים לתת צדוק, יותר אשראי? חייבת... הבנקים כבר הגיעו לרמה של מינימום רווח, הם תכף מפסידים. בואו אתם, תגדילו את ערבות המדינה אולי. יקירנו, אני קוטעת אותך, כי אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. תודה על הדברים האלה, היה דיון מעניין. ארץ צדוק, פרשן כלכלי של ערוץ 20. פרסומות, חברים קצרות, ויש לנו דברים מעניינים, אנחנו מיד חוזרים.
חזרנו חברים, תשמע דובוב היום, חבר הכנסת קרעי, כבכל שבוע צריך להגיד, מגיש שאילתה לשר המשפטים בענייניו של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. כמה דקות אנחנו רוצים להראות היום עימות סוער במליאה, ואחרי זה גם נתייחס. בוא נראה את קרעי מול ניסנקורן. ראשית, אדוני שר המשפטים, בגץ לא קבע שיש לסגור את התיק מחוסר אשמה, אלא הוא כתב, אני מבין שהתיק נסגר מחוסר אשמה, מפני שהסתירו ממנו את המידע. אולי פעם אחת, אדוני שר המשפטים, תיכנס לגוף, לעומקו של העניין, ותראה מה באמת קורה שם, ותבין שלא ייתכן דבר כזה. באותו פרסום, אדוני השר, מנדלבליט אמר בהקלטה, כי מי שתפרו אותו, זה אמירה סובייקטיבית, זה שאומרים שאין כלום, אבל הוא אומר, אני מרגיש שתפסו אותי בגרון. הוא אומר שתפרו אותו דינה זילבר ושי ניצן. האם בוצע או יבוצע בירור או חקירה מול דינה זילבר, שעדיין מכהנת, או מול שי ניצן, אדוני השר? האם אתה מודע לכך שאמון הציבור במערכת אכיפת החוק ירד באופן דרמטי בעקבות אותה כנופיית שלטון החוק, שמתנהלת בשיטה כזו של סחיטה ואיומים ותפירת וקבירת תיקים ממניעים אישיים? האם אינך חושב שיש לבחון מחדש, אני חוזר עוד פעם, את כל ההחלטות שקיבל מנדלבליט בתקופת כהונתו, כשהוא, התחושה הסובייקטיבית שלו היא שתופסים אותו בגרון? מה אתה מתכוון באמת לעשות בנושא לטובת הציבור ולהשבת אמון הציבור? כן, אז אני חושב שאוסף מילות הרפש שעכשיו אתה התחת במערכת המשפטית בישראל, ואתה מדבר על אמון הציבור. שבא נבחר ציבור, לא ציטטת, אתה אמרת דבר. ציטטתי את הנשיא ריבלין, הוא קרא להם כנופיה. הנשיא ריבלין, אז בוא, אל תצטט את הנשיא ריבלין. אני שומע את הנשיא ריבלין מתבטא חזור ואמור בנושא החשיבות של כיבוד מערכת המשפטית והדמוקרטיה. אתה מצטט אותו לפני 20 שנה, תצטט אותו מה שאומר עכשיו, בשנה האחרונה, ולא מה שהיה לפני 20 שנה. עכשיו, אני רוצה להגיד לך, מה אתה עושה רשומון אחורה? עכשיו, אני תצטט גם את בנימין נתניהו, הוא אמר לפני 10 שנים, על מערכת המשפט, אם אתה מצטט, תצטט את מורך ורבך, מה הוא אמר על מערכת המשפט לפני 10 שנים? אתה רוצה שאני אעזור לך לצטט? אתה רוצה שאני אעזור לך לצטט? בנימין נתניהו בא ואמר שאסור לפגוע במערכת המשפט. שכל השמצות האלה, הוא יעמוד, הוא יעמוד בחומה בצורה. אז באמת, תשתקשיב רגע. אוסף הקונספירציות, העלוב, שאתה ודומך משקיעים שעות על שעות, במקום לעבוד למען הציבור, לייצר סיטואציה של קונספירציות, מצוצות מהאצבע, ולייצר מצב שאתם בעצם עושים את מערכת המשפט ואת האמון בה. אז בוא, יכול להיות שאם יעשה משפטים אחר, הוא יענה לך אחרת. אני אומר לך, לא יהיה. המערכת המשפט היא חזקה בישראל, היא בסיס היסוד לדמוקרטיה. מי שיפגע בו פוגע בדמוקרטיה. ואני אומר לך, זה מי שאני אומר לך עכשיו. כמי שחשובה לדמוקרטיה בישראל. אני רוצה דמוקרטיה ואני רוצה שקיפות. אני רוצה ביקורת ושקיפות. אני אגיד לך למה הסעתי את הכנסת. כי יש בישראל שלוש רשויות שעושות את האיזונים, פלוס העיתונות, שגם אותה תוקפים מהשכם והערב. ואני אגיד לך למה הסעתי את הכנסת. כי כשממשלת ישראל, ולצערי זה מה שקורה היום, חלקים ממשלת ישראל, בטח לא אני, משמיצים כל היום את המערכת המשפטית ומנסים לנתץ אותה ולהרוס אותה. ובצד השני, אמיתי, לוועדת שרים לחקיקה, מסרב לכנס אותה, שזה פגיעה חמורה בכנסת. זה ניתוץ לכנסת. זה פגיעה חמורה בדמוקרטיה. ואתה יושב פה ומדבר איתי על קונספירציות. אני שלחתי מכתב. תסתכל על העובדות. נדלג עליכם. תסתכל על העובדות. אתה עוצר את ועדת שרים. בדרך כלל, אני רוצה לך עוד משהו, שלא יהיה ספק. תיקים פליליים מתבררים רק בבית המשפט. ולא בדרך אחרת. כשיש פרשיות כאלה חמורות, אדוני השר, צריך שתהיה שקיפות לציבור, ועדה בלתי תלויה. לא ביקשתי שאני אעמוד בראש הוועדה. מישהו שאתה אומר. אתה רוצה לקבוע. שאילו פרשת. אתה רוצה לקבוע. יושב בראש ועדה. בבקשה, תודה. כבוד השר, אם מדברים על אמון הציבור ועכשיו אחרי המכתב של היועץ המשפטי בעניין מינוי הבכירים,
אני אשמח לשמוע מה קורה בעניין הזה, מה הלוז, לפחות במשרדך, למינוי פרקליט המדינה. כן, אז לגבי מינוי פרקליט מדינה, האפשרות להגיש מעמדויות זה עד השמיני לחודש הזה, זאת אומרת עד יום ראשון. אחרי הגשת המעמדויות, אז ועדת האיתור, יש עוד 5 ימים שאפשר להשלים בעצם את התיק או את החומרים של המועמדים על ידי המועמדים עצמם, ואז ועדת איתור תתכנס ותדון במועמדים שהגישו מועמדות ותגיש בסופו של דבר המלצה. תעבוד בצורה יעילה, אבל בצורה שתביא למיצוי התהליך הזה בצורה הכי נכונה שאפשר. תודה. טוב, אלה הדברים. מצחיק שאומר שם קרי כנופיות שלטון החוק, ואז ניסנקורן מעיר לו על הגידופים שלו, ואז הוא אומר לו, אבל זה לא ביטוי שלי, זה ביטוי של הנשיא ריבלין. לא, ריבלין אמר כנופיות שלטון החוק. מה שאני אוהב בכל הסיפור הזה. וגם לפיד אמר את זה, וגם מני מזוז סימון מטרות אמר. כלומר, אתה יודע, זה... כל אחד מתי שמתאים לו אומר את זה. תשמעי, הדיון לא תמיד נעים לשמוע אותו, גם קרי אומר בדברים נכונים. נכון? זה בסדר גמור, זה דמוקרטיה. ואני חושב שגם קרי אומר דברים שהם נכונים, כי ניסנקורן קצת נשמע שהוא מתחמק. התחמק, ואתה יודע אם יהיה מינוי פרקליט, האם פרקליט מדינה יסגור למנדלבליט התיק וכולי. אנחנו חייבים לסיים, אחרת היינו דנים עוד שעות על הסיפור הזה, כי גם מנדלבליט עשה מהלך מעניין בימים האחרונים, אומר שלא יגן על נתניהו בבג"ץ בעניין המינויים, אז איך זה ישפיע? יכול להיות שזה כרטיס היציאה לבחירות? כל דבר היום יכול, אתה יודע, זה זורקים את ה... כל דבר יכול לצאת לבחירות. יונתן דובוב, תודה רבה שהיית פה. תודה רבה, יאיר עזרת, שהזמנת אותי, היה כיף מאוד. אנחנו סיימנו השבוע הזמן, כנסת נהיה פה ביום ראשון כמובן. אחרינו מהדורה מוקדמת עם ליטל שמש, ותודה שצפיתם.